הנה, נביא מאומות העולם. התורה בפרשת בלק מספרת לנו על אחד מגדולי הנביאים שבכל ההיסטוריה כולה, בלעם בן בעור. עד כדי כך גדול, שרבותינו הפליגו ואמרו שאף על פי שנאמר לא קם בישראל נביא עוד כמשה, אבל באומות העולם קם, והוא בלעם בן בעור. למרות שגורלו של אותו בלעם היה גורל מר, כי הוא ניסה לפגוע בעם ישראל. אנחנו רואים אצל בלעם משהו מאוד מיוחד. הוא בסופו של דבר מברך. הוא מברך את ישראל בגלל שאצלו שוכנים, אפשר לומר, שני רגשות סותרים. האחד, הוא מעריץ את עם ישראל. ומצד שני, דווקא בגלל הערצתו, הוא מקנה בו. ולכן, אין לו ברירה. הוא רוצה לקלל ונמצא מברך. את זה אנחנו יכולים לראות לאורך ההיסטוריה, אצל אומות העולם, שיש יחס אמביוולנטי כלפי האומה הישראלית. העובדה שעם ישראל נבחר מכל העמים, לטובת העמים, ונברחו בך כל משפחות האדמה, העובדה הזאת מוכרת באנושות, לפעמים באופן מודע, לפעמים באופן אינטואיטיבי, תת מודע. אבל בסופו של דבר הידיעה הזאת קיימת. והיא בעצמה הגורמת באופן פרדוקסלי איזושהי אנטישמיות. כן? כמו שלמשל במשפחה, הילד שההורים שלו היטיבו עמו הרבה, באיזשהו מקום מרגיש צורך לנקום בהורים על זה שהם היטיבו עמו. זה כל פסיכואנליסט יודע. אז אפשר לומר שגם בלעם בן בעור, אותו בלעם בן בעור שרצה לקלל, אנחנו כשנכנסים לבית הכנסת מזכירים דווקא את הדברים שלו. מה שאמר, מה טובו אוהליך יעקב, משכנותיך ישראל. ועצם קיומה של נבואה אצל האומות, והזכרתה של הנבואה הזאת בתוך ספר התורה, היא המבשרת לנו תקווה לאנושות, שרוח הקודש הנשפכת בשפע על עם ישראל, תלך ותשפיע גם על אומות העולם. באחד המדרשים הקדומים שלנו, תנא דבי אליהו, נאמר, מידני עליי שמיים וארץ, בין איש בין אישה, בין ישראל בין נוכרי, שורה עליו רוח הקודש לפי המעשה שהוא עושה. אז כך שיש לנו תקווה לשפע רוח הקודש שיבוא ממרום על ישראל ועל העולם.